גם מפלגה חדשה, עוד מפלגה, מפלגת הכלכלה, והיא מציעה לתת לנו משכורות שבועיות ולא חודשיות. אבל קודם גם כל... וגם צריך. כן, זה רעיון מצוין, תצטרף אליהם. גם וגם. יש לנו מפלגה חדשה, קוראים לה מפלגת כלכלה, וראשי המצהירים, כשאנחנו נהיה בממשלה, אנשים יגמרו את הקודש בכבוד. שני הקוסמים הללו נמצאים איתנו כאן באולפן, שלום לאחים דניאל ובני גולדשטיין. שלום וברכה. אתם טוענים שאתם יכולים לשנות את שיטת הכלכלה שנהוגה במדינת ישראל? כן, אם אני יכול... ממה למה? אני אביא דוגמה, עכשיו שמענו בחדשות בקשר לצרכנות. כן. אביא רק דוגמה. היה לנו חברה מאוד גדולה של מזרוני מים ומזרונים קלאסי פה בארץ לפני בערך 10 שנים. ונכנסנו למרכז הכפול, והדרך שלהם לעשות את זה, שהם באו, לקחו 50,000 על כל מודעה, לא רק לקחו את ה-50,000, אלא גם הם אמרו שאנחנו קונים ממך את המזרון בחצי מחיר, רק כדי שתמכור. זה מה שהרשתות הגדולות עושות. הרבה מהציבור הם לא יודעים את זה פשוט. כך, אני לא רוצה להביא שמות, כך נגיד דוגמה, רשת מאוד גדולה, הולכת נגיד לרשת גם גדולה, אומרת, אנחנו קונים רק את המוצר שלכם, אבל אתם תמכרו לנו, וזה המחיר. בסוף מי משלם? הצרכן. נכון, כמובן. אז אנחנו נהיה בכנסת, אנחנו רוצים לשבור את הדברים האלה. אני לא יכול ללכת ולהגיד למישהו לא למכור. אבל אם אני אלך לפתח את השוק ויביא עוד 10 יצרנים, נגיד של חטיפים, זה כבר לא יהיה הדבר הזה. מאיפה? אתה רוצה לפתוח את השוק ליבוא או שאתה רוצה... לא, לא יבוא. אני רוצה לפתוח את השוק ליצרנים פה. אז מה הבעיה? הם יכולים גם עכשיו לייצר. לא, כי הביוקרטיה לא מאפשרת להם את זאת. למה? כי כל הסרבול, אני אגיד לכם דוגמה, דיברת גם על הקוטג'. למה הקוטג' יקר? אז אנשים עושים מחאה חברתית, חושבים שזה באמת עוזר. אבל אני לא מסכים, אני מסכים עם מה שהם עושים, אבל לא עם הדרך. אם היו הולכים נגיד לכנסת לעשות חקיקה, אנחנו בוכים על החלב שנשפך. רוב הציבור לא יודע שהיום יש מכסת חלב. זורקים מאות אלפי ליטרים ביום. כדי לשמור למחיר. נכון, אבל אם נגיד נשחרר את החלב הזאת, כל המחירים ירדו. זה רק חקיקה בכנסת. אז אם נגיד מחאת הקוטג' הייתה הולכת ועומדת בכנסת ועושה שביתה וסוגרת את הכנסת למדינת ישראל, אז הם היו עושים נגיד חוק ומשנים את זה. ברור. שם אנחנו רוצים לעשות את ההבדל. אתם עושים את זה יחד? כן. או שאתם מחלקים את העבודה? איך מה אתה עושה? אני עושה את כל הצחוקים. אני מעודד אותו כשזהו מתחיל להיות רציני. תישאר איתנו, כן? בבקשה. אח שלי ואני ואח שלי עובדים 20 שנה ביחד. אנחנו פשוט צוות. ואנחנו מאוד מאוד... באיזה תחום? כלומר, אחרי שגמרתם עם המזרוני מים, מה אתם עושים עכשיו? אנחנו בנדל"ן. אני בנדל"ן, אח שלי עכשיו לומד בשביל... אני סטודנט למשפטים, ואני ממציא פטנטים. לא מזמן המצאתי תיק קורקינט, תיק שהופך לקורקינט לילדים, כי זה מאוד קשה, הגב כואב וכן הלאה והלאה. אוקיי, אז בואו נתקדם. ואני רוצה להמציא את הכנסת מחדש. יש לנו הרבה רעיונות. אז זהו, אני רוצה לדבר על רעיון אחר. קורקינט לכל חבר כנסת. יפה מאוד. במקום תיק בממשלה, עם איזה מכוניות הם נוסעים עכשיו? עם איזה מכוניות הם נוסעים עכשיו? לא, במקום שר בלי קורקינט, למשל, במקום שר בלי תיק. כן. או במקום וולבו. טוב, בוא נדבר, זה נושא רציני עליית המחירים. אתם מציעים במסגרת ההצעה שלכם לציבור, אתם מדברים על זה שבמדינת ישראל ינהיגו משהו שקיים כבר בארצות הברית, אנחנו נקבל משכורות שבועיות, לא משכורות חודשיות. אנחנו לא מחדשים. הצלחות האלו כבר קיימות המון שנים בארצות הברית. רוצים רק להביא אותם לכאן. שם הם מקבלים משכורת פעם בשבוע? את יכולה להחליט, דו-חודשי או שבועי. זה נהדר, זה נהדר. זאת לא תעמולה, זאת משכורת. עכשיו, אוקיי, אבל זה משכורת שבועית, ומה היא בסופו של דבר? משכורת חודשית מחולקת ל4. זה עוזר לתקצב את החודש לאנשים שקשה להם. שם אין את המושג לגמור את החודש, כי שם גומרים את השבוע. שם גם עוד דבר, המדינה, זה יעזור למדינה לבנות על הריבית שהם מקבלים מהמשכורת השבועית, כי צריך להפריש מיסים. פתאום יש זרימת כספים לממשלה. הממשלה מרוויחה ביליארדי דולרים בארצות הברית על זה. רוצים להביא את השיטה הזאת לכאן. זה יעלה לנו גם את הנטו? אם נקבל משכורת שבועית נקבל יותר בטוטו? לא, אנשים לא יודעים, אבל יש 4.5 שבועות בחודש. זאת אומרת שאוטומטי השכר מינימום שלך יעלה. השכר מינימום שלנו יעלה. נכון. אבל זה לא רק זאת, שהמשכורת השבועית, הדבר הכי גרוע פה במדינה זה הריבית. לצערי הרב, בבנקים לא אוהבים אותי. כי בבנקים אוהבים לקחת את הבונוס שלהם, ללכת על היחטה, לבזבז על חשבוננו. אני לא אוהב את זה. אני אומר שהם ירוויחו, אבל לא צריכים את הבונוסים שלהם. אז אם הופכים למשכורת שבועית... גם אני אומרת את זה, אבל אני לא יודעת איך לעשות את זה בפועל. אנחנו לא יכולים לשנות את הבנקים, אבל אם נהפוך למשכורת שבועית, תעשו חשבון כמה ריבית האזרח ישלם פחות על האוברדרפט. גם על המשכנתה. אם תעשו משכנתה שבועית, אתם חוזרים בממוצע משכנתה של 1,000,000 שקל, קרוב ל-200,000 שקל בטווח המשכנתה. אתה קיבלת לשכנע אותי שנעבור למשכורת יומית. לא, יומית זה כבר לא כל כך פרקטי, אבל באמת יש אנשים בארצות הברית שזה משכורת יומית, אבל זה במזומן, וזה אנחנו לא רוצים. המון ניירת, זה לא טוב לסביבה.
הסביבה. נכון. אני רוצה רגע לשאול אותך, אתם מדברים על הביורוקרטיה שכל כך מקשה על העסקים הקטנים. תן לנו דוגמה, למה כל כך קשה להקים עסק במדינת ישראל? וואו, אנחנו רוצים לייצג את השוק, הסקטור העסקים. יש 800,000 עצמאים פה במדינת ישראל. המע"מ, בוא ניקח לדוגמה, מאוד מאוד קשה, כי העסקים הקטנים צריכים להוציא עבור המע"מ. מה זאת אומרת? אם את עסק קטן, ואת צריכה להוציא, בוא נגיד, 100,000 שקל על סחורה, את צריכה להוציא עוד 17,000 שקל, שזה המע"מ על הסחורה. נכון שאת תקבלי אותו בסוף בחזרה, כעבור חודשיים, אבל למה להוציא אותו לכתחילה? זה הורג את העסקים. אז מה אתם רוצים, לחסל את המע"מ? לא. כרטיס חכם. לא להוציא אותו לכתחילה, שיהיה זיכוי מיידי. כמו בארצות הברית. כן, אבל מי מזדכה שהבן אדם לפעמים הסחורה יושבת אצלו הרבה זמן עד שהוא מוכר? למה שהוא ישלם את זה? אם נגיד עושים כרטיס דיגיטלי, יוצא שהוא רק משלם למע"מ שהוא מוכר את זה ישירות ללקוח. תגידו, אבל אתם באמת חושבים שיש לכם כוח כשני אנשים לעבור את אחוז החסימה? אם יש לכם רעיונות כל כך יפים, תצטרפו לאיזושהי מפלגה. אני לא רוצה להגיד לכמה. לא, תצטרפו לאיזושהי מפלגה. אני אגיד לך, קודם כל אנחנו יותר משני אנשים, ובית, לצערי הרב, רוב המפלגות הם תפוסים על האידיאולוגיה הישנה, שלא מתאימה לעידן החדש. אנחנו מפלגה חדשה, עם רוח חדש, עם אידיאולוגיה חדשה. יש לכם פתרון לבעיה העיקרית שמדברים עליה כבעיה של הכלכלה הישראלית, והיא הכלכלה השחורה? כן, זה המע"מ פותר את זה. באמת היינו דווקא לא רוצה להזכיר תוכנית אחרת, זה לא טוב, אבל הוא אמר, אבל מיד אתם סוגרים פה את המע"מ. נכון, כי אם אתה עושה כרטיס, נגמר כל הכסף השחור במדינה. אז במקום שהיום המדינה מפסידה מיליארדים, המדינה עכשיו תרוויח מיליארדים. ואם המדינה תקבל עכשיו מיליארדים, כבר חסכנו את כל הגירעונות, את כל התקציבים. זה צריך פשוט לשנות את הצורת חשיבה, ואם תשאלו למה לא עשו את זה לפני כן, כי האמת היא לפני 10 שנים לא הייתה טכנולוגיה לעשות את זה. היום יש את זה. כולם היום אינטרנט, אייפון, וכל הטכנולוגיה היא קיימת. וזה פשוט מאוד לעשות את זה. אנחנו מאחלים לכם כמובן הרבה הצלחה. הצלחתכם, הצלחתנו. אנחנו מקווים גם שתבחרו מפלגת כלכלה. שתתנו לנו את ההזדמנות. תודה רבה לכם. ואחרי התשדירים